1729, משמעת חברתית ציבורית, קבלת מרות, ציות להוראות, לפקודות הממונים על הסדר, איזו פעולה וכדומה, והתנהגות בהתאם לחוקים המקובלים בכלל. 3730, משמעת לאומית, ציות למוסדות הלאומיים. 3731, משמעת עיוורת, מבלי להרהר בתוכן הפקודות, ההוראות ויעילותן. 3732, משמעת פנימית עצמית, הנובעת מתוך הכרה בנחיצות הדבר בצורך לעזור לעניין. 3733, משמעת צבאית, מתוך הכרח, מזכות ורשות לערער, ציות מאונס. 3734, משמעת ציבורית חברתית, ציות למוסדות הציבוריים החברתיים שבמקום, קיום הנוהג המקובל באותו ציבור חברה.